רוצים לפרסם בפייסבוק? רוצים לפרסם בגוגל? למה לשלם על זה הרבה? בואו תראו איך אפשר בפחות $6 לקנות פרסום בפייסבוק או בגוגל, שיהיה שווה לכם $50 בפייסבוק או אפילו $80 בגוגל. מה שקורה זה ככה, אנחנו נגלגל קצת את המסך למטה. יש פה קנייה של השוברים. בואו נלך לקנייה של שובר עבור הפייסבוק אדס. אנחנו מגיעים לדף שפה הוא מראה לנו שובר $50, זה המחיר שלו. פייפל, אני אכניס את הפרטים שלי. Pay now. כמו שאתם רואים, המחיר פחות מ-21 שקלים. זהו, נגמרה הקנייה. עכשיו אני אעבור אל האימייל שלי, ייקח אמנם כמה שניות. הנה, פה נמצא הקוד. היה שם גם מייל של חשבונית, אבל הנה המייל. הנה הקוד שעכשיו אני יכול להשתמש בו בפייסבוק על מנת לקבל חשבון של $50 לשימוש בפרסום. שימו לב, כמו שהם מציינים פה, הקוד הזה עובד על חשבון פרסום בתוך שבועיים מיום היצירה שלו, ככה שאם יצרתם כבר חשבון לא תוכלו להשתמש בזה, תצטרכו ליצור חשבון חדש. בכל חשבון אפשר להשתמש בקופון אחד, צריך לנצל אותו תוך 90 יום, והקופון תקף ל-15 יום החל מרגע הרכישה.